שלום לכם צופים יקרים, מגזין העולם היהודי בערוץ 20. אנחנו כמו בכל שבוע מביאים לכם את רחשי הלב של העם היהודי בעולם וגם בארץ. אנחנו נדבר היום על הנושא של בני הנוער שנמצאים בבתים כבר די הרבה זמן ונמצאים אפשר לומר בהתמודדות גם דידקטית, שצריכים להשלים הרבה חומר לימודי, אבל גם התמודדות נפשית מסוימת. אנחנו נדבר בהקשר הזה עם דוקטור מיכאל אבולעפיה, פסיכיאטר ילדים, שיספר לנו קצת על המקרים שמתמודדים היום אנשי המקצוע בנושאים האלה. אנחנו נדבר גם היום על הרב יונתן זקס, רבה של בריטניה. אנחנו, הרב זקס הלך לעולמו לפני כשבוע וחצי, ואנחנו נדבר עם צור ארליך. צור תרגם כעשרה ספרים שאותם חיבר הרב בנושאים של הגות יהודית וגם במחשבה. אנחנו נשמע על ספריו של הרב וגם על היהודי החשוב הזה, שבמפגש לא ארוך עם הרבי מלובביץ' לפני הרבה מאוד שנים, החליט להקדיש את חייו כדי להביא את היופי והחוכמה של היהדות לכל מקום שהוא. נדבר גם על הקהילה האתיופית שחגגה את חג הסיגד, נשמע את הרב בהקשר הזה, את הרב ליאור נגסה, שיספר לנו על הקהילה ועל מה שהיא חובה היום כאן בארץ ישראל, ואיך ממשיכים לחגוג את חג הסיגד גם בימים אלו. אנחנו כמובן, כמו בכל תוכנית, נהיה גם מעבר לים, נדבר עם יהודים שנמצאים בבריטניה, שיספרו כמובן על הרב יונתן זקס, וגם עם יהודי ארגנטינה, שם התבשרנו השבוע שמנהיג הקהילה, נשיא הקהילה, החלים מקורונה, חזר לעבודה מלאה ונמרצת, וזה בהחלט בשורה משמחת, ואנחנו נדבר על כך בתוכנית שלנו. אם כן, התוכנית שלנו, מגזין העולם היהודי, יוצאת לדרך, ואנחנו רוצים כבר לפנות אל האורח שלנו כאן, האורח הראשון שלנו, דוקטור מיכאל אבולעפיה, שלום לך. שלום, שלום ברכה. אז אמרנו, אנחנו בתקופה לא פשוטה, תקופת הקורונה, תקופה שבה יש הרבה התמודדויות. אחת ההתמודדויות המשמעותיות זה עם בני הנוער, שנמצאים שעות רבות בבית, שעות רבות במקרה הטוב מול המסכים, מול מסכי הזום בלמידה, אבל יש גם הרבה מאוד שעות של חוסר מעש, מלבד כמובן חרדות ודברים נוספים. אתם, אנשי המקצוע, מתמודדים לא מעט עם התופעות האלה. בוא ספר לנו קצת, כן, איך עושים את זה? כל התופעות הן בעלייה. אנחנו חוששים גם ממה שיהיה אחרי הקורונה, הפוסט-קורונה, שבסוף, אוקיי, אין וירוס עכשיו, אבל יש את הנפש. והנפש שלהם מתבגר, זה נפש קצת שדומה לנפש של הדור הזה. נפש שזקוק להרבה מאוד חוויות, ומאוד קשרים פרטניים, לא דרך מסך דווקא, ואפשר להגיד שהמסך הוא העוין של הנפש של המתבגר. אלא אם כן הוא משמש כתפקיד חשוב ללמוד, אבל הייתי ממליץ לכל המערכות החינוכיות להפחית בה, קודם כל בשימוש הזה, ילמדו בסוף. יש הרבה שלומדים באקסטרני כמה שעות ביום, והם גם לומדים על חשבון הנפש. איך מרחוק, לפחות ההורים, עדיין הם אלה שנמצאים במפגש הזה עם הנוער, איך לא להפוך את ההקשבה ולהבין שיש קושי למסקנות. זאת אומרת, לדעת להקשיב, אבל לדעת שבסוף הכלי נשק שלנו זה הדיבור החיובי, זה האווירה החיובית. זה מה שיש לנו בסוף לעשות כתנאי לעבודה, כתנאי לעבודה שמאפשר לנו להיכנס לשלב השני. והשלב השני זה להרפות את זאת אומרת, הצד החיובי, הדיבור הטוב שיש בתוך בית, מאפשר לנו לנסות קצת להוריד מתחים. לזכור שבגיל ההתבגרות, הנושא של הגוף הוא מאוד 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 חשוב, וכשהגוף נמצא בתוך מתח, הוא מפתח שם את החרדות, את הדיכאונות, את ההתמכרויות, ואת הקשביסות, והשלב השני הוא באמת ליצור איזושהי אווירה רגועה ככל האפשר, ומוזיקה, ולנסות אבל כל זה 10%. אני חייב לומר, 90% זה לא זה, 90% זה לאפשר לקושי להיות. מתבגר זקוק לזה שהוא אומר, קשה לי ואין לך תשובה. אתה מאפשר לו, אתה אומר, וואו, באמת. ולהיות איתו שם. וזה מבחינת הנפש, זה הצורך הנפשי. כן. ההקשבה, האפשור הזה, שאני לא בא, יש לי כובע עם כל מיני שפנים, אני עכשיו איתך,
ואני באמת מרגיש מה שאתה מרגיש, אני כל כך מבין אותך, וזהו. ואנחנו יודעים שהתקופה תעבור, ואז היא תעבור מתוך שהחיבור דווקא יכול שם להתעדק. מצוין, אבל בוא נאמר כך, אנחנו רואים את בני הנוער, את הילדים שלנו בבתים, נדרשים למלא כל מיני מטלות, להיות שעות רבות מול המחשב. מה זה יוצר? מה זה גורם, התופעה הזאת? והאם בכלל כדאי לשתף איתה פעולה? אני חושב שלא. אני חושב שיש פה טעות. יש פה טעות שבאה מ-2000 שנות גלות, שאנחנו היינו בגלות של השכל, שכל העניין של למידה. השכל, ה-IQ שלנו, הוא אחוז מאוד זניח לעומת האינטליגנציה הרגשית, האינטליגנציה הרוחנית. אני חושב שאנחנו הגזמנו. יש לי הילדים שלי הולכים לבית הספר שיש 20 דקות כפול 3 שיחת טלפון, שהם לומדים קצת להישאר, זה מאוד חשוב. ובזה מסתפקים בעצם, לא 8 שעות זום. וכל השעה יש הפעלות, עושים להם משחקים, עושים להם כל מיני, חפש את המטמון בבית, עם ההורים. ליצור את מה שמאפשר לאדם להתפתח באמת. אני חושב שצריך לזכור שהמסכים האלה הם מסכים לנפש. הם חוסמים את משהו הכי יקר לנו, וזה הפן החווייתי, הפן הסור מרע והעשה טוב. אנחנו כולנו נכנסנו לזה, וכולנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מזה, ולהגביל את התופעה הזאת, ולדעת ליצור בעיקר אלטרנטיבות של יצירה, של חוויה, של אחד לאחד. בהחלט, מאוד חשוב לשמוע את הדברים, ומן הסתם, גם לנו ההורים יש מה לעשות עם התופעות האלה. זה לא נשאר רק אצל מטפלים. כלומר, מי שחווה ורואה באמת תופעות, שבוא נאמר כך, הוא רואה שהן דורשות התייחסות יותר משמעותית, יותר טיפול. יש גם להורים מה לעשות עם הדבר הזה? לחלוטין, התקופה החזירה את כל הקרדיט להורים, שהמטפל היושב למעלה שיודע הכל, הוא כבר פחות רלוונטי בתוך חיי המשפחה. אנחנו ההורים המטפלים בשיטות החדשניות שיש בטיפול היום, בכלל גופו של אדם הוא המטפל, אז ההורה הוא זה שמאפשר, ככל שאתה יותר קרוב לאדם עצמו, ככה אתה יכול יותר לטפל בו, ואם יש מקרי קיצון, ללכת לטפל, למטפל וכו', אבל בסופו של דבר, הרבה מאוד קרדיט. אנחנו ההורים, עם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו, להיות השליחים הנאמנים לגדל את הילדים, שכל כך קשה לגדל אותם, לפעמים כל כך מסבך לנו את החיים, זה האתגר של כל אחד ואחד. אנחנו מסוגלים, וישיב לב אבות לבנים, בזכותם לחזור אל עצמנו. כלומר, גם, לפני שהם ממהרים ללכת לטיפול, ההורים עצמם יכולים לעשות הרבה מאוד, עם כלים נכונים מן הסתם, לחלוט. כדי לעזור לילדים בתקופה המאתגרת הזו. לחלוטין, הם המטפלים של הדור. תודה רבה בשלב הזה, דוקטור מיכאל אבולעפיה. לצדך יושב הרב אליאור נגסה. שלום לך. שלום וברכה. אתה מרבני, הרבנים הצעירים, אפשר לומר, של העדה האתיופית. אתה הרב בעיר רחובות, ויש לך גם קהילה משלך, ואתם מציינים השבוע, עם ישראל מציין, זה כבר נהיה חג לאומי, זה כבר כמו המימונה, אפשר לומר, את חג הסיגד. אז לפני שנשאל אותך קצת על מה שקורה היום בכלל בתופעה בקרב בני הנוער, שזה מאוד מעניין אותנו בתוכנית הזו שלנו, נשמע קצת על חג הסיגד ועל המשמעות שלו לימינו. אז באמת, הוא יום הסיגד, הוא לא חג מלשון הקרבת קורבן חגיגה, אלא יום סיגד הוא יום של תפילה. סיגד זה מלשון לסגוד, להשתחוות, לכרוע. יום שהתחיל בגלות באתיופיה, שאולי אם יש משהו שהוא באמת אחד המאפיינים החזקים אצל אבותינו באתיופיה, זה בעצם התפילה. לראות את אבותינו מתפללים, זה לראות יראת שמיים רק מעצם ההסתכלות עליהם. הכניעה וההתבטלות כלפי הקדוש ברוך הוא, אחד המאפיינים. ולכן באופן טבעי, הקהילה שיסדה יום, שכל כולו יום של תפילה וכניעה והשתחוויה, שבעצם זה קורה 50 יום לאחר יום הכיפורים, שבעצם מביא אותנו כהקבלה ל-50 יום מפסח לשבועות. כלומר, היום הזה נבחר בגלל שהוא בעצם 50 יום אחרי יום הכיפורים. בדיוק, שכל עניינו של יום הכיפורים הוא יום של חשבון נפש, אמנם ברמה האישית הפרטית שבין האדם למקום, ובמובן מסוים, יום הסיגד הוא בעצם יום של חשבון נפש יותר לאומי, חברתי, וכמובן, בהיבט הרוחני, התפילה לירושלים, שזה היה שגור בפי כל ילד שגדל לתוך הקהילה של בית ישראל, זה ירושלים, היא החלום, היא היעד, היא המטרה, שאחד מהדברים שבאו לידי ביטוי באמת ביום הסיגד, זה בעצם ירושלים,
זה בעצם חידוש הברית עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו בגלות מנותקים משאר קהילות ישראל, דבר שעורר את הרצון להידבקות בקדוש ברוך הוא. מלחמה כנגד המיסיון. המיסיונרים שפעלו ללא הרף כדי להמיר את דעתם של יהודי אתיופיה, ובמובן מסוים היום הסיגד הוא יום שחיבר ונתן כוח ורוח להמשך השהות בגלות הקשה. הוא יום של צום, מעלות השחר ועד חצות היום, בעצם צמים. התפילה באה לידי ביטוי, המאפיינים שלה מאוד מודומים בעצם לתהילים של דוד המלך עליו השלום, שבעצם שירים שמדברים על הביטחון בשם, תפילה שמדברת על הביטחון בשם. וכמובן, בסוף היום גם יורדים ושמחים ובטוחים, עושים סעודת מצווה ובטוחים שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילותינו, ובאמת ברוך השם אנחנו ההוכחה לכך שהתפילות נענו. וזה יום שאני חושב שהוא היום, כשאנחנו מסתכלים על יהודי אתיופיה פה בארץ ישראל, יחד עם שאר קהילות ישראל, היום הזה הופך מקבל משמעות יותר גדולה כהכנה לבית המקדש. כי באמת יום הסיגד הוא קורה בארמון הנציב, טיילת ארמון הנציב שצופה בעצם על הר הבית, ובאמת בתפילה וכמיהה שאנחנו אומרים את זה כל יום בחופה, אני עכשיו בדרך לעריכת חופה. אגב, אנחנו מדברים על קיבוץ גלויות, אז החופה שאני הולך לערוך הוא של בחור מהקהילה, מבית הישראל, עם מישהי שהיא בכלל בולגרית, אז ברוך השם, כאן בירושלים, ובמובן מסוים, כשאין בית מקדש, אנחנו חסרים. עם ישראל חסר, העולם חסר, ובמובן מסוים יום הסיגד, יום ההתבטלות, שהרי בית המקדש ירד בנוי מן השמיים, הוא ההכנה לקראת היום המיוחל אליו אנחנו מחכים. בעזרת השם. יפה מאוד, ואני חייב לומר שעם ישראל כולו התוודה לחג הזה רק לפני שנים, לא רבות, אבל כבר יש יותר ויותר אנשים שמבינים שזה חלק מיום שהוא כבר לא יום ששייך דווקא לעדה האתיופית. השנה ראיתי בכמה מקומות שחגגו אותו, גם בערוץ 20 חגגו אותו בבנייני האומה באירוע מאוד מרשים, וגם כמובן בעוד מקומות. הנוער, הצעירים, הדור החדש, הדור שגדל כאן בארץ ישראל, לוקח את היום הזה ואת המשמעות שלו איתו יחד כקשר בין הוותיקים, בין המבוגרים לבין הדור הצעיר? אין ספק שלא מבינים את המהות של יום הסיגד, כמו כל החגים, שחג השבועות הפך להיות חג הגבינות והחלב ממעמד הר סיני, כשלא לומדים את מהות היום, אז מן הסתם הביטויים של היום הזה מקבלים משמעויות פחותות. זה חלק מהמשבר אולי של המעבר מהגלות לארץ ישראל. הוא בא לידי ביטוי בדור הצעיר, בעצם הדור השני, שאני גם חלק ממנו, שחווינו בעצם את משבר הזהות, ואולי מה שדוקטור אבולעפיה כבר ציין ואמר, ההורים הם חלק מרכיב בלתי רגיל מהזהות של הנער. וכשאנחנו חוזרים לארץ ישראל, וההורים שלנו, שהגיעו עם הצניעות, והענווה, והעדינות, והמידות הנעלות האלה, שבתרבות המערבית היא מתפרשת כחולשה, כנאיביות, אז נער אומר, אז ההורים שלי הם לא הדוגמה שלי. אז הוא מחפש זהות בשדות זרים, ומאליו נוצרים משברים שלצערנו הרב אנחנו רואים בחלק מהמקומות. וצריך לומר בהקשר הזה, ואנחנו נדבר בהמשך, שאתה, הרב אליהו נגסה, עושה הרבה כדי לחבר את משבר הזהות הזה ולהפוך אותו למשהו הרבה יותר מעצים והרבה יותר קיים גם בקרב הנוער והדור הצעיר. בתי ספר שממלכתיים, ממלכתיים דתיים, בוגרי תיכונים שמגיעים אליך ואתה מעצים אותם ומחבר אותם, איך אומרים, לדור הישן, אבל עם הרבה הרבה רתימה חדשה של אווירה נכונה. נשמע קצת על הפעולות שלך בהמשך. שלום צור ארליך. שלום, שלום. אתה גם סופר, גם משורר, גם מתרגם, סגן עורך של כתב העת שילוח, ובהקשר שלנו בתוכנית הזו, אתה תרגמת כ10 מספריו של הרב יונתן זקס, זכרו לברכה, זכר צדיק לברכה, רבה של בריטניה, במשך שנים רבות שהלך לעולמו לא מכבר, ואנחנו רוצים לשמוע ממך על הדמות הזו, שאנחנו אולי מכירים אותה עכשיו יותר, אבל אתה באמצעות הכתבים והספרים בעצם חווה אותה כבר הרבה מאוד שנים. כן. אני חווה אותה הרבה שנים יחסית לישראלים, שבאמת בזכות המפעל של הוצאת קורן בשנים האחרונות להתעקש ולהוציא את כתביו לאור, יותר ויותר ישראלים מכירים אותו ונפעמים ונלהבים.
בצורה באמת, באמת מרהיבה, כי הוא מביא לפה רוח חדשה ומיוחדת. יהודי העולם, יהודים דוברי האנגלית ברחבי העולם, לאו דווקא בבריטניה ששם הוא כיהן, מבחינתם הוא שם גדול שמלווה את חייהם הרוחניים כבר שנים רבות יותר. באמת הרב זקס היה תופעה ייחודית, כי הוא היה פנומן. כי התנקזו אצלו, הייתי אומר, הכישורים, כישורי הדיבור, החינוך, ההופעה בציבור והכתיבה המאוד רהוטה, שאני מרגיש את זה כשאני מתרגם את כתביו, וממש נוזל לי מהאנגלית שלו לתוך העברית בלי כמעט בעיה, יחד עם רוחב אופקים גדול מאוד, רב שבאמת מצוי בחדריה של היהדות, מקורותיה כמובן, ויותר מכמובן, אבל מעבר לכך, מעודכן בכל דבר, במדע, במחקר, בשיח הבינלאומי, בכלכלה, בחדשות, בסוציולוגיה, בכל תחום מחקר שיכול להיות רלוונטי לעניין הזה, גם במדעי הטבע, וידען גדול בספרות שיכול לצטט לך שירה, תוך שהוא נותן לך את הדרשה ומסביר עניין בפרשה. והאינטגרציה שהוא עושה לדברים האלה מביא עולמות רבים ביחד, ומהם מצמיח בעצמו יצירה מקורית, מבט חדש ומאוד מאוד רלוונטי, דווקא מתוך היכולת הזאת לשלב יחד כל כך הרבה עולמות, היא מדברת, היכולת הזאת מדברת לדור הזה, לקהל שלו, ליהודים במיוחד בתפוצות שהם חשופים הרבה יותר מאיתנו, גם לפיתויים של הזמן וגם לרוח הזמן, והם רוצים את היהדות, לשמוע ממנו איך היהדות שהיא בת 3,000 שנה, יש לה בשורה גדולה לעולם, איך הוא מראה, איך היהדות בעצם ממנה באו, מהתורה באו רעיונות דמוקרטיים ורעיונות שהתגלגלו לרעיונות ליברליים ורעיונות של חופש ורעיונות שעדיין התרבות המערבית עוד לא ממשה והיא אולי נסוגה מהם. ליהדות יש בשורה וזה נוסח גאווה רבה מאוד במי ששומע ובמי שקורא אותו. הוא יודע שלא סתם הוא יהודי וחשוב לו להיות יהודי, וכמו שהרב זקס כתב, להוסיף את האות שרק הוא יכול להוסיף, רק כל אדם ואדם יכול להוסיף בספר הכל כך ארוך הזה, ספר ההיסטוריה, הספר הגדול שהעם היהודי כותב כל השנים. צריך לומר שהרב יונתן זקס באמת התאים מאוד למקום שבו הוא יושב, בו הוא ישב שנים רבות, בריטניה, המקום המלומד, מקום שיש בו הרבה מאוד אנשי ספר וגם אנשי רוח, אנשים ש... באמת צריכים דמות יהודית אולי שתייצג את היהדות בצורה ובשפה שהם מבינים אותה. נכון. עד כמה באמת הקשר הזה בא לידי ביטוי? אנחנו יודעים שהוא היה מקובל בכל מקום כמעט. כן, כלומר, היה בן שיחם ואפילו חברותה של ראשי ממשלות באנגליה, של המלכה הולמד איתה. הוא היה מרצה, הוא היה פרופסור גם, הוא היה גם לורד. אז כלורד הוא היה חבר בית הלורדים, וקולו נשמע ברמה בריטניה, כולל בזכות הכישרון, הרטוריה המיוחד שלו, ורוחב הדעת שלו גם היה מפיק ומגיש סדרות ב-BBC, על נושאים של חינוך, של משפחה, דברים שהוא היה איש הנכון להשמיע את הקול, את קולם בסביבה הכל כך עכשווית הזאת, הכל כך מאוד חילונית בתרבות הבריטית. הוא השמיע את הקול של האמונה שגם הקהל הבריטי הנוצרי, או הנוצרי חילוני, זקוק לשמוע אותו, מפני שצריך את אמונה, את הייחוד האברהמית, כמו שהוא קרא לה, עם הגוון היהודי המיוחד, כמובן שלדעתו אין דומה לו, ויש לו משהו חשוב לומר, אבל אפילו לפני כן, לאמונה, הספר הזה, למשל, שאחד מהספרים שלו שהבאתי לכאן, השותפות הגדולה, מדבר על זה, הדת, המדע והחיפוש אחר משמעות, זה ספר שפונה, והוא לא היחיד, הוא פונה לאו דווקא לקהל יהודי. הוא מראה מה יש ליהדות לתת, והוא מראה מה יש לאמונה, למה האמונה חיונית, דווקא בתקופה שלנו, כי בלעדיה הוא יראה בלי בושה, הוא יראה שבלי אמונה, מתישהו לא יהיו חיי מוסר, המשפחה תתפרק, החברה מתפרקת, וזה דברים שכבר קורים, והוא ידע להראות ולהוכיח את זה. לכן נשמע לו, אוזניים רבות היו קרויות אליו מן הסיבה הזאת. בהחלט. ואנחנו רוצים לעבור כעת באמצעות הזום לאנגליה ולדבר שם עם בועז קינד. שלום לך. שלום וברכה, מה שלומך? שלום בועז. אנחנו רוצים מיד לשמוע קצת על הקהילה ועל מה שעובר עליכם בימים אלה, כפי שאנחנו נוהגים בתוכנית שלנו. אבל לפני כן, שמענו כעת את צור ארליך מדבר
בצורה מאוד מעוררת רושם על דמותו של הרב יונתן זקס, זכרו לברכה, שהוביל את הקהילה היהודית בלונדון, בריטניה בכלל, במשך שנים רבות. אתם בעצם יצא לכם כאנשי הקהילה לחוות מקרוב את הדמות המיוחדת הזו. בוא ספר לנו על הרב יונתן זקס שאתם הכרתם. כן, הרב יונתן זקס שנפטר היה אדם משכמו ומעלה, היה לו הערצה אדירה בקרב הקהילה היהודית בכלל, וגם כמובן על ידי משפחת המלוכה והלורדים, שזה הכנסת בישראל כמו שמקבילה, והרבה אנשים מאוד אהבו אותו. הוא השאיר מורשת, הוא היה אדם צנוע, אבל אדם שמדבר, שכל פעם שהוא היה מעלה הרצאה ונותן בציבור, אנשים פשוט היו ממוגנטים לשיחות שלו, כי היה לו כוח דיבור ובהירות להגיד את הדברים שהוא רצה להגיד בצורה מושלמת. ואתם מכירים גם פסיקות הלכתיות שלו, הוא גם ליווה, גם מבחינה תורנית יהודית את הקהילה, נכון שהיה שגריר מאוד מאוד חשוב של היהדות כלפי חוץ, אבל גם השפיע גם לא מעט על הקהילות היהודיות כלפי פנים. כן, הוא עשה את ה... הוא נתן והגיש לראשי קהילה היהודית פה בלונדון את הדברים שהוא רצה לעמוד עליהם. אני לא אכנס כרגע במה ומה לא, אבל כמובן שכולם הקשיבו לו, הוא היה דמות נערצת פה, וכולם קיבלו את דעתו. בהחלט. ואנחנו רוצים לשמוע גם על הקהילה שלכם. אתה, אני מבין, כבר 17 שנים נמצא שם בלונדון, תקופה לא פשוטה. אנחנו שומעים שלאחרונה גם מגפת הקורונה שם, חומרים, פושטת, למרות הסגרים, אחרי השחרור הגדול שהיה בלונדון, חוזרים כנראה לסגר. מה קורה אצלכם? אז מה שקורה אצלנו, אנחנו כבר כרגע בעיצומו של הסגר השני שלנו, שמסתיים, אמור להסתיים בשני לדצמבר, אז בעצם לקראת חג המולד שאמור להתקיים בסוף אותו חודש, פותחים את כל לונדון. אנחנו חווים את זה קצת שונה מישראל, אנחנו בעצם אצלנו הכל, כל המקומות החיוניים פתוחים, בתי ספר לילדים פתוחים, במידה וקורה שילד מהכיתה היה ליד ילד שנדבק, או בעצמו הוא נדבק, אז מוציאים מיד את הכיתה הזאת ל-14 ימי הסגר, אבל לאחר מכן מחוזרים חזרה למסלול. המטרה פה של הממשלה זה שילדים קודם כל יהיו בבית ספר ויקבלו את החינוך, כי כמו שאנחנו יודעים גם ילדים פחות נדבקים, ובעקבות זה אנחנו פשוט נשמעים להוראות הממשלה. קצת יותר קל פה ברחוב, אז מותר לנו ללכת ללא מסכה ברחובות, רק בחנויות אנחנו נהיה מחויבים לעטות את המסכה. אין לנו שוטרים שקופצים עלינו עם כנסות כאלו ואחרים, במידה ויש כן התקהלות שאסורה להיות, אבל במידה ויש, השוטרים שמגיעים מבקשים בנחת פשוט לפזר את זה. אני יודע על מקום כלשהו שהיה פתוח והשוטרים הגיעו אליו ואמרו לו, אנחנו נחזור לפה, ואם עוד פעם יהיה פתוח אז באמת תקבלו את הכנס, ככה שכוח ההרתעה הוא די גדול והתושבים פשוט ממושמעים. וזה בהחלט נשמע טוב, כאן כמי שיכול להעיד שבאמת פה חווים קצת חוויות לא פשוטות מצד הרשויות, אבל עדיין אנחנו יודעים שגם שם אצלכם לא מעט בעלי עסקים, אתה בעצמך בעל עסק של הסעות, אתה מסיע לא מעט תיירים בתקופות הרגילות שבהם אפשר לצאת. איך מתמודדים כך גם בקהילה ובכלל בעלי עסקים בעיר ובבריטניה בכלל? אז כמו שאתם רואים בתמונות בעצמכם, העיר ריקה. אתם צריכים להבין שאנגליה זה מקום אחד מהמתוירים בעולם, אנגליה עמוסה, במיוחד ברחובות שאתם רואים, הרחובות המרכזיים, שזה אוקספורד סטריט, ריבלין סטריט וכל השאר, וזה מאוד קשה, העיר ריקה וזה משפיע על כולם, אין אדם שלא נחשף לדבר הזה ולקושי הזה. הקהילה אצלנו, יש הרבה עסקים גם שנמצאים בתחומי המזון הזה, הרבה פתוחים, אבל בעלי מסעדות, קשרות, אצלנו יש להם בעיות.
יש להם קרוב ל-30-40% הזמנות באונליין, כלומר בהזמנות טק אווי, ולא באנשים שבאים ויושבים שם. הממשלה נתנה פה איזה תמריץ כלשהו, שבזמנו לפני חודשיים היא העניקה לכל תושב 50%, העיקר שימלאו את המסעדות, כדי להפיח חיים בעסקים של המסעדות, שלא יקרסו. אבל כמובן שכל פעם שיש הסגר, זה מונע את הדברים האלו, ועוד פעם הם חוזרים להפסדים. הרבה דיברו על פשוט לסגור ולחכות עד שהתקופה תעבור, וזה בהחלט לא קל. זה מדהים עד כמה העולם הוא כל כך גלובלי, וכמה בעיות ששייכות במקום אחד, שייכות גם במקום אחר. הסגרים, כל העניין של בעלי עסקים וכל מה שחווים, נשמע כאילו זה, איך אומרים, בכל מקום אותו דבר. מן הסתם גם יש לכם את ההתמודדות עם בני הנוער, נושא שאנחנו מדברים עליו כאן גם בתוכנית שלנו, אולי בכמה משפטים על בני הנוער והתלמידים. על תלמידים? כן. התלמידים, כפי שאמרתי, הם לומדים בבתי ספר ללא שום הפרעות, כן? זה לא זום, זה שיעורים בכיתות עצמם, ללא מורים, לא... יש לפעמים, למשל, מורה שהיה בצוות מורים, שאם הוא נחשף למישהו אחר שהיה קורונה, אז פשוט מאוד ארבע או חמש אנשי צוות הולכים הביתה ומביאים במקומם אנשים אחרים זמניים, עד שהם יצאו מבידוד חזרה. כלומר, באנגליה אין כרגע סגר על הלימודים, הלימודים נמשכים פחות או יותר כסדרם. כמובן, כמובן, כן, נמשכים כסדרם. חייבים לומר שבהקשר הזה יש לנו מה ללמוד. תודה רבה לך, בועז קינד, על הדברים האלה. הרבה הצלחה, אנחנו מאחלים לכם שתצאו מהר מהסגר וכולם יהיו בריאים. תודה. תודה רבה, להתראות. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו להפסקה קצרה של פרסומות ומיד חוזרים. מגזין העולם היהודי ערוץ 20, אנחנו שווים אליכם, אנחנו בתוכנית שלנו מדברים על גם ההתמודדות שלנו כהורים וכמחנכים עם המשבר ומה שקורה בעקבותיו אצל בני הנוער, דוקטור מיכאל אבולעפיה. אנחנו יודעים שלא קל בבתים, בעם ישראל עכשיו בכלל, בבתים שבהם יש הרבה אנשים שנמצאים ביחד, גם ההורים, גם הילדים, יש גם לפעמים לומד חיכוכים. כן. מה עושים עם זה? זה מעניין שלמשל, מה עושים כשילדים מרביצים זה לזה, כשיש אלימות במשפחה? אז ההצעה היא להעלים עין. למה? כי החיכוכים הם חלק בסוף, חלק מההתקשרות. ככה כשיש מאבקים בין הורים וילדים, ככה, עדיף זה מאשר אדישות, עדיף זה מאשר הסתגרות בחדר עם מסך. אז זה מעניין שהזמנת פה אנשים שלכאורה הנושאים הם לא, אבל הם בסוף, אני חושב שהנושא הוא אחד. הנושא הוא איך אנחנו עוברים מ-2000 שנות תורה לתורה שמביאה לידי תפילה. זאת אומרת, למה שתיארת כל כך יפה, הגלות שהביאה אותנו לכיסופים האלה, ואתה הגעת לפה ואתה אומר, אוקיי, אז איפה הכיסופים? הקורונה מביאה אותנו לכיסופים, שינוי, לאבולוציה, לשינוי פאזה בחיים שלנו, כי אנחנו נלקחנו מהכל, ובקשר בין הורים וילדים, אנחנו צריכים לחדש משהו בקשר. קצת יותר להקשיב, קצת יותר ליצור זמני איכות, קצת יותר להבין שיש פה משהו שמסתתר אצל הילד הזה, שאין אצלי, ואני לא צריך רק לנסות לחנך אותו מלמטה, אני צריך בעיקר לנסות להרים אותו שורשועתו. וזה מה ששמענו גם על הרב זק, שהרוחב הדעת הזה של אדם שבעצם זה הכלי החינוכי שלנו, להקשיב, להתגמש אל השני, ללמוד להכיל. אני אמרתי לך גם, ראיתי אולפן טלוויזיה, איך הגמישות הזאת לעבור מנושא לנושא, החשיבה המתאימה את עצמה, זה מה שהקורונה בא ללמד אותנו, וזה מה שבתוך כל בית ובית אנחנו צריכים להתלמד לעשות, דווקא מתוך מגמה של דור שמגלה פה משהו חדש. צריך לומר, אבל בהקשר הזה, שההורים היום מוצאים את עצמם בחזית הרבה יותר לא פשוטה מאשר היה בעבר. אם בעבר היו ההורים מקבלים את הילדים שלהם לקראת 4-5 אחר הצהריים, אחרי שהם כבר מתבשלים להם במקומות הלימוד, ומגיעים אחרי שהם כבר
בוא נאמר, עייפים מיום שלם של גם לימודים וגם מהפסקות ומשחק ומה שלא יהיה, היום בעצם ההורים צריכים לחוות את הילד 24 שעות. לקום בבוקר. זה לא לכולנו, בדיוק. כהורים יש את הכלים גם ללוות את הילד, גם מבחינה לימודית וגם מבחינה התנהגותית, וגם ליצור את האינטראקציות הנכונות לאורך יום שלם, שגם צריך לומר גם הורים היום הם אנשים מאוד עסוקים, לצד העובדה שלא כולם גם כמובן נמצאים בבתים, לאורך כל הזמן. מה הכלים שהורים יכולים היום לקחת, לקבל עם עצמם, חוץ מהכלה והבנה והתמודדות והיכולת להיות גמישים, שבאמת הם כלים יותר מקצועיים, כלים שבאמת הורים יכולים לנצל ולהשתמש בהם, כדי להביא לכך שהילדים יהיו הרבה יותר טובים. יש שלושה סוגי כלים שהם, ארבע סוגי כלים שהם אפקטיביים במצבים האלה. התחלתי לומר דברים ש... כלים קוגניטיביים. זאת אומרת, יש לנו צורך בלשנות תבניות חשיבה. אנחנו נתקענו עם הילד הזה. הילד הזה מזכיר לנו את סבא שלנו, שלא הסתדרנו איתו. הילד הזה מזכיר את ההורים של אשתי. אני צריך ללמוד לצאת מהתבניות. זה המשפחה הראשונה של כלים. הם כלים חיצוניים, אבל הם כלים חשובים. הכלים העצומים שיש, זה כלים של הציור. להתלמד, לצייר את המציאות. אני הולך לישון בערב, אומר קריאת שמע על המיטה, אומר לעצמי, איך אני רואה את היום של מחר? איך אני מבשם את הבוקר עם ריח של קפה וטוסטים בבוקר, ואיך אני מפעיל את הילדים, דווקא לעזור עם הילדים הקטנים, איך אני מבקש ממנו עזרה, זה איך אני עוסק ביצירה איתם. זאת אומרת, הציור הזה, השינוי בציור. הדבר השלישי זה הגוף. יותר מגע, יותר חוויות. בגלל שיש סוג של איסור מגע בין אדם לחברו, המגע הוא בתוך הבית. הגוף של הילד, של המתבגר, של המתבגר, צריכים מגע, צריכים נוכחות. מה נשמע הבוקר, איך אתה מרגיש. יש משהו שצריך לעבוד מצד המגעים, וזה בתחום הטיפולי, יש לי הרבה מה לומר, אבל מצד הבית זה המקום הפשוט הזה. הדבר היותר חשוב מכל מה שאמרתי עכשיו, עוד פעם, הכלים של החיים, זה נקרא ריבוי קשר עם המציאות. כלומר, תתמודד. יש קושי, תאפשר קושי ותלמד מהקושי. וזו למידה שהיא עצמית, זאת אומרת, היא רק שלי. אני לא יכול ללמד אותך איך להכיל בסוף את הילד שלך. אני יכול לעזור לך לעורר את עצמך, לנסות להבין אותו. אבל אתה ההורה, כן, כמו אדם שעובר איזה ניסיון. הוא יודע מה שהניסיון הזה רוצה להגיד לו. אף אחד לא יכול להגיד במקומו. זאת אומרת, יש משהו פה בקורונה הזה, אני חושב שמאוד מאוד מחזיר שוב את ההבנה למקום מאוד מאוד מקורי, מאוד מאוד שורשית, איפה שהאדם הוא צריך עכשיו לשבת עם עצמו כל ערב, איך אני משנה את האישיות שלי להיות אישיות יותר טובה, יותר חיובית, יותר פנימית. כלומר, עבודה עצמית, עבודה אישית, בעצם מובילה לכך שאפשר גם להעביר אותה גם אל הילדים. ובהקשר הזה, אנחנו חוזרים אליך, הרב ליאור נגסה. אנחנו יודעים שיש, שמענו עכשיו מדוקטור מיכאל אבולעפיה, עד כמה לנוכחות ההורית ולמשמעות שהילד מייחס להורה, יש מרכיב משמעותי בחינוך שלו, ביכולת שלנו לגרום לו להיות ילד טוב, תלמיד טוב. בעדה האתיופית ניכר, ואתה סיפרת לנו על כך, שיש באמת משבר, משבר מסוים של בין ההורים ובין הילדים, הילדים שהם יותר כביכול מוכשרים טכנולוגית, יותר מכירים את העברית, יותר מעורים חברתית, והאוכלוסייה המבוגרת, הוותיקה, שבעצם היום פחות יכולה להיות מובילה, אלא יותר נעזרת באוכלוסייה הצעירה הזו, שמכירה ומעורה. וזה גורם באיזשהו משבר סמכות, באיזושהי נקודה, וגם בהתאם לכך, מן הסתם, גם משבר יותר עמוק בהקשרים האלה. אז באמת, כמו שאמרת, אני אתחיל, אני אספר על עצמי, זאת אומרת, ברמה אישית, אני וחבריי וכל בני הדור שלי, לצורך שאנחנו דור שני בעצם להורים שמסרו את הנפש להגיע לארץ ישראל, מגיעים וגודלים לתוך מציאות מערבית, שבה ההישגים והתחרותיות מאוד מאוד קיימים ומאוד נוכחים בחיים, ואפילו ברמה, כמו שאמרת, של לקרוא עברית, זאת אומרת, אם אתה לא יודע לקרוא עברית, אתה לא רלוונטי. ובמובן מסוים חלחל לנו, חלחלה תפיסה שבעצם ההורים הם לא רלוונטיים לחיים שלנו. ולכן, כדי להתקדם בחיים, אני חייב להתנתק ממה שבעצם יש אצלי בבית.
ואדם גודל לתוך תפיסה שבעצם כל המידות והתכונות הטובות שההורים שלו כן יכלו לתרום אותם. זאת אומרת, אז נכון, יש חלקים שההורים פחות בגלל המעבר מהגלות לארץ ישראל, להורים אין את הכלים האלה, אבל זה לא בהכרח מבטל את ההורות, זה לא מבטל את הסמכות ולא מבטל את הנוכחות של ההורים בחיים שלנו. ובמובן מסוים חיפשנו זהות אחרת. רצינו להיות משהו שהוא יותר מודרני, משהו שהוא יותר מצליח, בעיקר בהיבט הכלכלי, הכספי, החיצוני, אבל לא באמת בעולם הפנימי. ולאורך שנים אנחנו רואים היום שדווקא הדור השני, שכביכול ניסה לחפש זהות אחרת, נמצא במשברים. על אף ההתקדמות האקדמית שלו ועל אף ההצלחות הכלכליות שלו בחיים, אבל יש משהו שזה בעצם העוגן הנפשי, שאין הורות, אז יש משבר זהות, והיום אנחנו ראינו את זה אצל הנוער, ובמובן מסוים, אני ואשתי, וכמובן ועוד חברים מאוד מאוד יקרים, שהחלטנו לקחת יוזמה ולהגיד שאנחנו לא בוכים ולא רותנים על המציאות הלא טובה, אלא לוקחים אחריות והולכים להיות נוכחים בשכונה בה אנחנו גדלנו. זאת אומרת, לא בורחים והולכים ליישובים שהם כביכול משתלבים עם שאר האוכלוסייה, אלא חוזרים בחזרה לשכונות שהן מהקהילה שלנו בעצם. והפעילות שלכם באמת היא פעילות מאוד משמעותית בקרב בני נוער, גם בקרב ההורים. בוא ספר לנו קצת על הפעילות הזאת. אז באמת יש שלושה ככה, מרכיבים שבאמת איתם אנחנו יוצאים אל הנערים, שבעצם זה אנחנו, זה חלק מאיתנו, זה לא איזה מישהו שאנחנו באים לעזור לסייע אלא הפוך. אנחנו רואים פה גודל, אנחנו רואים פה עוצמות שפשוט צריכים לבוא לידי ביטוי. והדברים האלה צריכים לצאת על ידי שלושה דברים. זה בעצם בעיקר אהבה, זה לפתוח את הבית, זה סוגיית ההכנסת אורחים שאצלנו בקהילה היא חלק בלתי נפרד מהאורח החיים. זה להכניס את הנוער לבית, זה מעליו כשיש אהבה, יש חיבוק, אז יש תחושת ביטחון. זה האמון, האמון בנער, האמון שיש בו כוחות. ונכון, עכשיו יש קושי להוציא את הכוחות האלה לפועל. אבל זה לא אומר שאין בך כוחות. והדבר השלישי, ואני חושב שהוא בסוף משלים את התמונה, והוא גם אולי הכי חשוב, זה החיבור. החיבור של הנער עם עצמו, והחיבור של הנער בעיקר עם ההורים שלו בחזרה. זה להגיד להם בחזרה, ההורים שלנו הם גדולים. המידות הנעלות, מידות ההכנסת אורחים, הביקור חולים, שהמשנה בכלים מונה אותם, והענבה והצניעות הם לא חולשה. הם לא, לא רפיסות, הפוך. הם עוצמה, הם מקור כוח. תסתכלו על ההורים, תקבלו מהם, תיראו בהם כדוגמה אישית. מאליו, כשנער מגיע הבית ופתאום מספרים לו שההורים שלו הם דמות, אז קודם כל זה משרה לו ביטחון. בהחלט. ומאליו מתחבר אל עצמו. ומאליו, אנחנו רואים ברוך השם הרבה הצלחות בהקשר הזה של בני נוער, שבאמת עברו את התהליך הזה. והיום ברוך השם תורמים ביחידות לוחמות בצבא הגנה לישראל, ולאחר מכן גם בונים בתים בארץ ישראל. והופכים להיות אנשים שתורמים לאומה הישראלית בכל החזיתות. ואתה, רב ליאור נגסה, וגם אשתך, כמו שאנחנו שומעים, והרבה מאוד מהצעירים של העדה שבגרו ולמדו ועברו איזשהו מסלול מסוים, נרתמים לעניין הזה, וזה בהחלט מבורך מאוד מאוד הפעילות הזו. אנחנו רוצים ברשותכם לעבור שוב אל מעבר לים לארגנטינה, באמצעות הזום. שלום לאליהו המרה, שלום לך. שלום וברכה וערב טוב. שלום וברכה, וקודם כל אנחנו רוצים באמת לשגר מכאן איחולי החלמה מהירה לרב נשיא הקהילה אליהו מסרי, שממש בימים אלה שמענו שהוא החלים מהקורונה, משבר לא פשוט גם לקהילה, שנשיא הקהילה שלה עבר חוויה לא פשוטה כזו, וגם אתם בהתמודדות שלכם עם המשבר הזה. כן, אכן כן. נשיא הקהילה חלה בקורונה, הוא בעצם גילה את זה באקראי, בבדיקה שהוא ערך בגלל בני משפחה. כן, השיחה שלנו קצת נקטעת, אז אנחנו מיד ננסה לחזור לארגנטינה ולחדש את הקשר. עכשיו לעצמו, הנה. הוא חלה בקורונה, לא היו לו סימפטומים, אז ככה שבימים האחרונים מושב לפעילות מלאה. כן, אנחנו בהחלט שמחים על כך. מה המצב בקהילה כעת? מה קורה אצלכם? אתה שומע אותי? אליהו? כן, כן, אני שומע. אני שואל על המצב בקהילה, מה קורה? האם הסגר שוחרר? האם יש כבר יותר תנועה ברחובות? כן,
טוב. כן, ניתן לומר שהסגר כמעט הותר לגמרי. אנחנו התחלנו בעצם בסגר מאוד מוקדם. כמעט כל הפעילויות מותרות חוץ מפעילויות ספורטיביות. גם התקהלות של אנשים במרחב הפתוח, גם מותר, החנויות חוזרים, החנויות ומרכזי המסחר חוזרים לעצמם לאט לאט. מבחינת נתונים, בארגנטינה ישנם 40 מיליון תושבים, מתוכם 200 אלף מתוכם הם בעצם מהקהילה היהודית, בני הקהילה היהודית. כיום ניתן לומר שנפטרו מהקורונה עד כה 350 יהודים. בעצם אם אנחנו עושים חשבון, כלל הנפטרים בארגנטינה עומד היום על 37,000 איש. אם אנחנו, זה באחוזים, זה קצת מעבר לאחוז של היהודים מכלל התושבים, בעצם חלו או נפטרו מקורונה. בהחלט לא פשוט, אבל אנחנו שומעים שיש אותות חיוביים, אולי באמת בעיקר הודות לסגר. איך חיי הקהילה נמשכים, בתי כנסת, מוסדות, בתי הספר? בחודשים, לגבי בתי הספר, נתחיל מהשאלה האחרונה. לגבי בתי הספר התחילו לשוב למסלולם בשבועות האחרונים, התחילו לקיים שיעורים בכיתות בימים מסוימים בשבוע. בשבועות האחרונים הם שווים למסלולם בתי הספר. אנחנו בעצם נמצאים באותו שלב שאתם הייתם בישראל בתחילת הקיץ, שהכל בעצם חוזר ונפתח. לגבי התפילות, אנחנו כבר מספר חודשים, כ3 חודשים כבר מתפללים בבית הכנסת, כמובן מתוך שמירה על הנחיות של זהירות ושל בריאות. אם זה חבישת מסכות במהלך תפילות או בניקוי ובניקיון, אבל התפילות כיום גם בבונוס איירס וגם מחוץ לבונוס איירס מתקיימים כסדרה. בהחלט משמח לשמוע. אנחנו עוד נחזור אליכם שם מעבר לים בתוכניות הקרובות לשמוע על יהדות ארגנטינה, אבל איך שאתם יוצאים מהמשבר הזה, אנחנו מקווים ככה יחד עם כל העולם כולו. והרב אליהו אמר, אנחנו מאוד מודיעים לך ש השתתפת בתוכנית שלנו והבאת לנו את הדברים. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו שווים אליך, צור ארליך, ככה לדברי סיכום קצרים. 10 ספרים אמרנו, תרגמת הספרים של הרב יונתן זקס, רבה של בריטניה. מה הספר הבולט מבין הספרים האלה? אני יכול לומר שהספר הבולט מבחינה ציבורית, הספר שאולי 50% מהאנשים שאומרים לי, ראיתי שתרגמת, זה הספר שיג ושיח, 2 כרכים כאן אחד, של קריאות פרשת השבוע. באופן טבעי, אנשים קונים וקוראים כל שבוע, באופן שגרתי, ספר של שיחות לפרשת שבוע. מצד שני, יש הרבה ספרים לפרשת שבוע, וממה שאני קולט, הספר הזה זינק לנוכחות, באמת על המון שולחנות שבת מכל מיני גוונים, הוא מתפרסם למשל דבר התורה השבועי שלו, שאני ממשיך לתרגם מדי שבוע, כאן זה רק מבחר מהדברים, מתפרסם גם באלון החסידי, קרוב אליך, עם קצת קיצורים, שזה באמת הגוון שלפי הסטריאוטיפ, לא היית חושב שהרב זקס, שמדביקים לו דימוי מאוד ליברלי, ייקח דווקא את הדברים שלו, והנה. אז מבחינה ציבורית אולי זה הספר הבולט. ועוד היד נטויה צריך לומר, אתה עוד ממשיך לעסוק בכתבה וספריו? אני עכשיו מתרגם את ספרו האחרון מוסר, וספרו שלפני כן כבר תרגמתי ועוד לא ראה אור, כלומר, לפנינו עוד מורשת שתופיע. בהחלט, ואנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה ועשייה פוריה, ותודה רבה לך, צור ארליך, תודה רבה לדוקטור מיכאל אלבולפיה, לך הרב ניאור נגסה, ולכם הצופים שהייתם עמנו, אנחנו נחזור לכם בשבוע הבא עם עוד תוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי, המשך צפייה מהנה בערוץ 20.